סיפור מגילת אסתר, כתבה ריקי זקר. בבית יהודי, בממלכת פרס, גדלה ילדה, שמה הדס, עם בן דודה, מרדכי. הימים הם ימי המלך אחשוורוש, ועוזרו הנאמן הוא אמן. אמן לא אהב יהודים, כי הם שונים מכולם, וביקש לאבדם. שכנע אמן את אחשוורוש שהעם היהודי איננו עם טוב. ערב אחד ערך המלך משתה גדול. ביקש המלך שיביאו אליו את ושתי, מלכתו. אך ושתי סרבה לבוא, ועוררה את חמתו של המלך אחשוורוש. המלכה ושתי גורשה מן הארמון לתמיד. כעת המלך מרגיש כי לוקהו בחוסר, כי כיצד זה ייתכן? מה יעשה המלך אם מלכה יפה לו? אין. אחשוורוש את כל שריו אסף, וביקש אליו את הבנות היפות אשר בממלכת פרס. לארמון הגיע גם הדס. הציגה עצמה בשם אחר, אמרה ששמה אסתר. אסור שהמלך יגלה, עליה להסתתר. אסתר מיד מצאה חן בעיני המלך, ואחשוורוש בחר בה מכולן שתהיה לו למלכה. ולמלך איש לא מספר שיהודיה היא המלכה אסתר. והיהודים נתונים בצרת עם, אמן מצווה לאבד את כולם. לילה אחד נדדה שנתו של המלך אחשוורוש. ביקש הוא מהמשרתים להביא אליו את ספר זיכרונות הימים. ובספר קרא המלך ומצא שהוא חב לאיש אחד את חייו, והמלך לא הכיר לאיש תודה על מעשיו. קרא המלך לעוזרו הנאמן, אמן, שאל לדעתו. חשב אמן בליבו שהמדובר בו. ולמלך ענה חד וישיר, איש אשר המלך תודה לו מוכיר, ילבישו המלך בבגדי מלכות. יושיבו על סוס, ילכו לפניו בעיר, כולם יראו שהמלך תודה לו מוכיר. ויצעקו ברחובות, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו. אמר אחשוורוש לאמן, לך אתה מהר עבה את מרדכי היהודי, ועשה לו ככל אשר דיברת. אמן מיהר לבצע את פקודת המלך, הוא מאוד כעס. הוציא צו בחותמת המלך לכל מדינות ממלכת פרס, לאבד ולהשמיד את כל היהודים. פנתה המלכה אסתר אל המלך אחשוורוש, אמרה, אם על המלך טוב. התחננה על בני עמה, בטל את רוע הגזרה,
סיפרה אסתר שהיא בעצמה יהודייה. ביטל המלך אחשוורוש את הגזרות הקשות. המן הרשע נתלה על עץ גבוה מאוד. וליהודים הייתה אורה ושמחה, אורה ושמחה, וששון, ועיקר.